כל הערים הפלסטיניות כותרו היום בעקבות פיגועי הירי אתמול, אבל גם צה"ל מודע לכך שהשיטה הזו קצרת טווח ויעילותה מוגבלת. הנה הדיווח של כתבנו לענייני צבא רוני דניאל. תמונת המצב בכבישים יכולה להיות מאוד מאוד מטעה. הנה שעות הצהריים באזור הפיגוע הקשה של אתמול, כלי רכב פלסטינים כמעט ואינם נראים בגלל הסגר, נוכחות צבאית מאוד מוגברת מורגשת בכל פינה, בכל נקודת חיכוך אפשרית, וישנן רבות כאלה על פני 2,500 קילומטרים של כבישים ביהודה, שומרון ועזה. הרשות הפלסטינית נושאת באחריות לכל פעילות הטרור הזאת, ולצערי לא רק שאינה עושה דבר על מנת לעצור את המחבלים, אלא שבהסתה בלתי פוסקת ובהתנהגות כוחות הביטחון שלה, היא מעודדת טרור מהסוג הזה. צה"ל בתגובה מיידית סוגר צירים, חוסם דרכי גישה, אינו מאפשר תנועה חופשית, אבל הנה, בעשר שניות, עד כמה המצב הזה מורכב ואינו ניתן לפתרון קל. יישוב יהודי, כאלה ישנם רבים, כביש שעליו נעים כלי רכב אזרחיים וצבאיים, וכפרים ערביים, סמוך מאוד, לא כולם אלימים ועוינים, אבל בסרטוט גס, זו תמונת המצב הכל כך מורכבת. הדרך הטובה ביותר להתמודד מול המציאות הזאת היא פשוט לאתר את המפגעים הללו ולפגוע בהם, ועל ידי כך לצמצם למינימום את האפשרות שמעשים מן הסוג הזה לא יישנו ולא יחזרו על עצמם בשטחי יהודה, שומרון ועזה. צריך להניח שלצה"ל ישנן תוכניות, הם יוצגו, ומה שיאושר יבוצע. בינתיים כל תנועה מאוד מתואמת, אזרחים מקבלים היום משהו שנראה כמו הדרכה אישית, איך לנוע, בעצם איך לא לטעות, וכל אלה הן רק עדויות למצב החירום בכבישים. מאחורי הכביש החסום שמקשר בין שכם ורמאללה. היום המצב קפוא, כמעט אין תנועה פלסטינית על השטח, אבל זה לא מצב שאפשר למשוך אותו לאורך זמן. בכלל, צריך להפסיק לשגות באשליות. הטרור הזה שמופעל על הכבישים זה לא משהו שלצה"ל יש איזשהו פטנט שהוא יוכל לפתור את הבעיה הזו באופן חד, נמרץ ומוחלט. זה מצב שיימשך והרבה מאוד זמן.